אני בכלל קורא למכתב שלנו מכתב הצייטנים. מכתב הטייסים הצייטנים. חונכנו בבית ספר לטיסה ובקורס הקצינים של חיל האוויר שיש פקודות לא חוקיות בעליל שאסור לבצע. סרטו הגנוז של הבמה יורי ברבש במצפון נקי אלפא כפול הוא אחד מ-20 הסרטים שהוקרנו בסינמטק תל אביב בפסטיבל סולידריות לקולנוע וזכויות אדם. לאור כל מה שקורה במדינה, מאות המיליונים שמושקעים בחגיגות שמנסות להפוך את ירושלים המשוסעת לעיר שחוברה לה יחדיו, והניסיון הזה להטמיע את השטחים הכבושים כחלק ממדינת ישראל וכשטושו של הקו הירוק, בהחלט אני חושב שמצדיק איזושהי תגובת נגד אומנותית תרבותית. את תגובת הנגד התרבותית מציע דני וילנסקי בפסטיבל סרטים, שכבר לפני 5 שנים נקרא אינטיפאדת אומנות, ושונה עם הזמן לפסטיבל סולידריות. השנה הוקרנו בו 20 סרטים, שבמרכזם התנגדות לכיבוש, מאבק בגזענות, חתירה לשלום, צדק חברתי ודמוקרטיה. בזמן האחרון אני עסוקה בשאלה מי הוא בוגד. יכול להיות שבוגד זה אחד שחושב שמדינת ישראל, נכון, היא מדינת הלאום של העם היהודי, אבל היא גם המדינה של כל האזרחים שחיים בה. אולי הוא בוגד, או כאלה שמתנגדים לכיבוש, מתנגדים להתנחלויות, אולי הם בוגדים. כנראה שאני נופלת לכל ההגדרות. אין מנוס, אני החלק הזה שהוא בוגד. מעבר לזה שמגיעים לכאן כל המשוכנעים כמוני ואנשי הסינמטק, זה ייגע גם באנשים שאיכשהו טומנים את הראש בחול. היום נכנסתי לאיזה סרט שהוא שייך לנבי סלח, והיה ממש מרגש וגם מעצבן, וגם לא יכלתי להחזיק את עצמי, התחלתי גם לבכות. אני מצלם בשטחים מאמצע שנות ה-80, והתחלתי מהמקום הזה של לחשוב שאולי תמונה יכולה לשנות או לייצר דיון, ועם השנים נהייתי סקפטי ביחס לזה. בניגוד לסקפטיות של קרצמן, תמונות ההרג של ילדים ונשים שפורסמו בעיתונים לאחר חיסולו של שחאדה מהפצצות חיל האוויר בעזה, שברו את מצפונם של הטייסים אלון ויונתן. עכשיו היה לי טוב, והיה לי 15 אנשים, והיה לי 9 ילדים, והיה לי 150 פצועים, נפגעים, והיה לי את התמונות בטלוויזיה שרואים, והיה לי את מה שאומר מפקד חיל האוויר, והבנתי שמשהו פה לא טוב, ושלי יש אחריות. יכול להיות שאני חי באיזושהי בועה, שאני מאמין בלב שלם בדברים נהדרים, אבל הם לא עומדים במבחן המציאות? חבל שעברו 13 שנה ולא השתנה יותר מדי, שזה המון זמן, ואנחנו לא קמים ועושים עם זה שום דבר. איך אתה פותר את הבעיה? או מסיים את הכיבוש ונפרד, או מספח והופך את כולם לאזרחים. במסגרת הפסטיבל עשינו מחווה לבמאים ותיקים, לרם לוי, לג'אד נאמן, ליגאל בורשטיין ולמוטי קירשנבאום. סרט אחד כזה הצגנו, רימון בעזה. בעזה התפוצץ הבוקר רימון יד, שהוטל לעבר משאית ישראלית. זה סרט שנעשה בסמוך מאוד למלחמת ששת הימים על עזה, והיום אנחנו רואים בפרספקטיבה של זמן, בעצם 50 שנה של כיבוש עשו גם לנו וגם לעזה. הסרט התיעודי רימון בעזה, שנעשה בשנת 1970 על ידי מוטי קירשנבאום, חשף לראשונה את המחסומים, את המצוקה הכלכלית, את בעיית המים ואת בעיית הדמוגרפיה. במבט לאחור מציגה אליזבת צורקוב מארגון גישה מציאות עגומה בעזה של היום. ישראל לא יכולה לטעון, אנחנו התנתקנו מעזה, אין לנו שום אחריות לגבי מה שמתרחש שם, כאשר היא שולטת בכל כך הרבה מאפייני החיים של אנשים. אנשים רוצים אולי לשווק תוצרת חקלאית מסוימת, זה הכל תלוי בישראל. אנשים רוצים לחיות עם חשמל זורם בבית בכל שעות היממה, זה מושפע במידה רבה על ידי ישראל. כשאת נותנת את ההרצאה הזאת לקהל לא ישראלי, או לקהל שלא מבין, את נותנת גם את הצד השני של המטבע, או למה זה אסור, או איפה הסיכון פה. הטיעונים של ארגון גישה מעוררים ויכוח סוער בקהל, שביום יום כמעט ואינו נחשף למה שקורה בעזה. האינטרס שלנו שיהיה פתרון, לא האינטרס שלהם. אני הייתי עשרות פעמים בעזה.
הם מתים שאנחנו נחזור לשם, מתים. רוב תושבי רצועת עזה בכלל לא יכולים להגיש בקשה בשביל לצאת מרצועת עזה. פסטיבל סולידריות מהווה פעולה אחת ברצף של מחאות נגד 50 שנה לכיבוש, אשר מנסות לסתוק במשהו את חגיגות איחוד ירושלים שמקדם הממסד, לצד פגיעה הולכת ומעמיקה בחופש האומנות והביטוי. בימים שהכל כל כך שחור, והגזענות, והרדיפה, והפגיעה במיעוטים ובזכויות האדם, פתאום יש כאן פסטיבל שמדבר על זכויות אדם, ששם את זה על הבמה, בקדמת הבמה, זה לא משהו מחתרתי יותר, זה מקבל מקום של כבוד בסינמטק, וזה אומר לציבור, נע בעין לכל מי שרודף אחרינו, וזורק עלינו, ומקלל אותנו, ומחוקק נגדנו, לא יעזור להם. בעיניי זה פרויקט מדהים, אני חייבת להודות. תמיד אני יודעת מה קורה שם, כיוון שאני לא מאמינה להם כל כך. שקוף זה לא. אני יודע את הרוב, כן, אני מתעדכן כמה שאפשר. במיצג כלפי הציבור היא שקופה, אבל מאחורי המיצג הזה מסתתרים המון אינטרסים סמויים, שהם לטובת היושבים בה. זה לפי דעתי בכלל לא שקוף מספיק לעם, זה מאוד מעניין, מאוד משתדל לעקוב איפה שאפשר. אני שומע הרבה אנשים לא מבינים מה קורה שם. אני רוצה שהם ישימו את הדקש לזה שמתים 317 איש בשנה מזיהום אוויר בגלל החלטות בנושא כלכלה. אני רוצה שישימו לב שיש 50% מהאוכלוסייה שמקבלות פחות שכר בגלל המגדר שלהן. אני הייתי רוצה מאוד שהכנסת תעסוק בזכויות אדם, את כל נושא החינוך, הבריאות, דברים שהם הרבה נזנחים. הנושא של המבוגרים, של הפנסיות, של ההתאמה לחיים המודרניים. שתשקיע בצמצום יוקר המחיה, בצדק חברתי. כמה שיותר שוויון זכויות, בלי הבדלי דת, גזע, מין, שקפות מיניות. לטפל בוועדות כמו הוועדה לתכנון ובנייה שיושבת אצלנו במועצה, שבמקום לחגוג את קיומה כל שנה, שתעשה משהו, שמישהו יבדוק שכל הוועדות האלה שמקבלות משכורת מדי חודש, הן עושות את התפקיד שלהן כמו שצריך. אני חושב שצריכה להיות הרבה יותר מעורבות בפריפריה, כי היא נופלת שמה, והכנסת לא מתעוררת לבעיות שקיימות שמה. אני חושב שהם צריכים יותר לחשוב מה המטרות שהם רוצים לקדם ופחות על איזה צעדים יתפסו טוב בציבור. الأسير ياسر أيوب أبو تركي كل 15 هلقيت صاروا كل شهر أنا إلي سنة زرت مرتين كل عمرهم يعطوني سنة هذا تصريح سنوي سنة أعطوني أمني مرة توفى أبو إلى سنة ما شافوش كان نفسه يحضنه ونفسه يشوفه ونفسه يقول بصر أزور ابني ما زروش ماتوا قبل ما يشوفه. This is a list of the demands of the Palestinian detainees on hunger strike to have a pay public phone in prisons that the detainees can use contacting their families. The second one is changing the conditions of the family visits to have it more decent and more respectful. The third request is improving the health conditions of the detainees. La première violation des droits des prisonniers palestiniens en Israël, c'est l'article 86 de la 4e convention de Genève qui dit les prisonniers d'un territoire occupé ne peuvent pas être mis en prison dans le territoire de la puissance occupante. We also sent this message for our friends that also continue their struggles inside their cities in Tel Aviv and Jerusalem, also to also highlight and also to make a noise about the Palestinian political prisoners who are there striking for the 34 days
in Israeli jails because there are the Israeli media still they are denied to talk about this issue, which is very important issue that Israelis to know that. תמרתי, תמרתי, תמרתי זולוע. בפעם השנייה, סמוך על מתקן הכליה חולות, נאספו עשרות אנשים סביב מחצלת הפרוסה על אדמת החול, ועליה התרחש מופע, המציג קו חיים המורכב מסיפוריהם של השחקנים, מבקשי המקלט וישראלים, מילדותם ועד חייהם כאן. הציפורים המסופרים במופע מציגים את הקולות של מבקשי המקלט, המשתקפים דרך עיניהם של הישראלים. סיפורים אישיים וכואבים בסיטואציה המורכבת, ברצף של בין פליטות כבקשה לעזרה ועד הסתננות כפלישה. אנחנו מקבלים פה 16 שקל ליום. אין, אנחנו יכולים לקנות בקבוק מים וסבון. אומרים שמתקן השהייה פתוח, אין. זה סגור. זה לא מתקן השהייה באמת בטוח. זה כלא, זה הכל סגור. הכל סגור. אי אפשר להיות פה, אי אפשר. אתם מסתננים, תעופו מפה. אין לנו לאן ללכת. אתם גונבים לנו את מקומות העבודה. תזהרים, אנחנו לא גנבים. כושים. אנחנו פליטים, לא מסתננים. תעזבו את המדינה שלנו. גם אתם הייתם פליטים. מדינת ישראל היא מדינת יהודים. בכל יום חמישי, השחקנים והמנחים ערכו חזרות למופע, בהנגר צבאי נטוש ליד מתקן חולות. העבודה נעשתה בהתנדבות, מתוך רצון לשנות את המציאות, לקרב בין הישראלים למבקשי המקלט באמצעות דיבורים והסברה אישית. אני חושבת שאנשים שעברו כל מיני דברים באים ועושים כל ומשחזרים סיטואציות מהחיים שלהם, או מדברים על החיים שלהם בצורה אחרת, בצורה דימויית, יש לזה השפעה די גדולה. השאיפה שמבקשי מקלט וישראלים הסתדרו, שישראלים יבינו למה הפליטים האלה נמצאים כאן. באתי לישראל, הייתי בחולות שנה בארבעה חודשים. הייתי גם בסרונים שלושה חודשים. חולות לאומית באריטריה זה כלום. איפה זה חולות? איפה זה כלא? פה או פה? חולות כלא, כלא של המוח. מה אתה אומר? זה לא כלא! סתם הדיוק זה כלא! סתם הדיוק זה כלא! עבור אנשים שרגילים לא לדבר, זה היה, זה כאילו פרץ חומות. זה פתח אצלהם את האפשרות לא רק לדבר אחד עם השני, אלא גם מי שצופה בזה להגיד, זה לגיטימי לדבר. אנשים בישראל לא יודעים באמת מהיכן האנשים האלה הגיעו ולמה הם הגיעו לפה. אנחנו לא מצליחים להגיע לציבור הישראלי ולהגיד להם למה האנשים האלה בעצם פה. ומה עבר להם? באריתריה יש בעיה. את הבעיה, יש את הדיקטטור, אתה לא יכול לעשות משהו בעליך. יש לנו ראש ממשלה כבר 25 שנה, רק הוא. אותו אחד? אותו אחד. הוא עושה משהו בעלו. עכשיו אתה הולך לצבא, נגיד דוגמה, אין לך סוף. אין אינטרנט, אין לך חשמל. מזה התחיל כל היוצאות מהמדינה. אני עזבתי את זה מ-18-19. אין אוכל. אין מים, נותנים לך מכות. היו נשים שקיבלו יותר ממני, שרפו אותם, חתכו אותם. אתיופיה? הלוואי שהיו משלחות, כמו שיש משלחות לפולין, הייתי עושה איזה הסבה, נראה לי שיעור יותר טוב באהבת האדם. להביא את הבני נוער האלה לפה לחולות מאשר להטיס אותם לכל מיני היסטוריות רחוקות או לא רחוקות. ואף אחד מכם לא רוצה לחיות בעתיד בישראל? לא, אנחנו רוצים לחזור לביתה שלנו. מה יש לכם לחזור? אברהם, למה? בגלל נמצא את האמא שלי באריתריה, אני מתגעגע אליה מאוד. אני רוצה לגור בשוויץ, אשתי נמצאת בשוויץ. גם יתרה מזאת, הבן שלי הוא באתיופיה. אז אני אביא אותו לשוויץ, נגור עם המשפחה בשוויץ. אז מה התחנה הבאה? עם כל אווירת הסולידריות והאמפתיה שעטפה את הקהל והשחקנים, בסופו של הערב, הקהל הישראלי חזר לביתו, למציאות היומיומית. ואילו מבקשי המקלט חזרו אל מאחורי הסורגים, אל מאחורי התודעה. זה תמיד החלק הכי קשה, לא? שאתה משאיר אותם שם.
אתה זורק אותם שם וחוזר הביתה למציאות שלך שהיא קלה ו... ופשוטה והכל נעים לך בה, ואתה תמיד צריך לזכור ש... שיש את זה. בחודש מאי התקיימו אירועים רבים משני צידי הקו הירוק לציון הנכבה ולמען זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים. בשניים מהאירועים, צעדת השיבה באל-קברי ליד נהריה וצעדת יום הנכבה ברמאללה בגדה, השתתפו אלפים. I am a refugee from Beit Nabala near Lod and in near the airport of Lod. And my father and my mother deportees from Palestine before 69 years, and we demand to return to our land. احنا اصلنا من اللجان قريه مهجره اللي هي يعني يقام على اراضيها حاليا كيبوتس ميجدو اصلنا من هناك يعني اغلبيه العائلات الفحمويه اصلا من اللجان وانتقلت مؤخرا لام الفحم بعد النكبه يعني. I'm here marking the 69th anniversary of the displacement of the Palestinian people, marking my anger as a Palestinian against international community's silence to push Israel and its allies to fulfill 62 plus UN resolutions that have been passed that have called for the liberation of the Palestine, for the independence of the Palestinians and for the freedom of the Palestinian people who have been living 69 years of anguish. Enough is enough. בשנת 48 נגרם עוול היסטורי עמוק נגד העם הערבי הפלסטיני. העם הערבי הפלסטיני 90% ממנו איבד את המולדת, את האדמות, את הבתים, את קרובי המשפחה. בשביל להגיע לפיוס היסטורי בין שני העמים, חייבים להכיר בעוול ההיסטורי הנורא הזה. ממשלות ישראל לאורך השנים מסרבות לספק פתרון למיליוני הפליטים הפלסטינים ומפזרות אשליות כאילו פתרון לסכסוך אפשרי גם בלי הכרה בזכות השיבה. בפועל המציאות מוכיחה ששאלת הפליטים נותרה בוערת וכואבת. They have said that the old people will die and the young will forget the house is ours, the home is ours. Even if you have changed the lock, we will break it and put another lock which is ours. We never and we will never forget our occupied land. I can just to show solidarity for our Palestinians who forced to leave their lands in 1948. We believe in peace, we believe in coexistence, but we need a peace solutions for the refugees. انا كفلسطينيه بديش اطرد حدا انا بدي اهلي يرجعوا بدون ما اطرد ولا حدا بفكر انه اجى الوقت انه الاسرائيليه واليهود يبدوا يسمعوا للفلسطينيين ويفهموا وجعهم ومن وقتها الخوف مش راح يبقى راح يروح راح يزول اليهود في عندهم فكره انه احنا عنصريين فهم خايفين انه اذا صار في اغلبيه عربيه تقوم هنا دوله ارهابيه زي داعش وساعتهم بياكلوها بس احنا مش هذا هدفنا هدفنا انه احنا نرجع على اراضينا اللي سلبت منا ما يكره شان الشيم علالو يغزروا لكابري هايم زي يفقع بميشو نحن لو אנשים שדורשים לתקן עוול על ידי גרימת עוול לאחרים. התעמולה שעל פי השיבת הפליטים הפלסטינים תבוא בהכרח על חשבון האוכלוסייה היהודית מצליחה להשפיע גם על חלק ניכר מארגוני השמאל וארגוני השלום שמתמקדים בעוול שיצר הכיבוש ב-67 ואינם נכונים להתמודד עם הנכבה ועם זכות השיבה. במציאות, שיבה של הפליטים הפלסטינים אינה מחייבת יצירת עוול חדש, וההכרה בנכבה הפלסטינית הכרחית כדי לבסס פתרון של שלום אמיתי ויציב. שיסתכלו לכל ילד אתיופי, שיסתכלו עליו כמו שמסתכלים על ילד ישראלי. אנחנו לא שונים. אמנם הגוון האור שלנו שונה, אבל אנחנו אותו דבר. יום המאבק לשוויון יוצאי אתיופיה התקיים בכנסת לאחר כשנתיים מאז המחאה הגדולה. במהלך היום התקיימו ועדות שונות בנושאים המהותיים לקהילה האתיופית. בוועדת החינוך והתרבות עסקו בנושא סגירת פערים לימודיים בקרב תלמידים יוצאי אתיופיה. יש תוצאות של המיצבים ולצערי לא התארגנתי ולא הבאתי את זה לכאן. ישנם תוצאות של מיצבים שמראות שיש התקדמות יפה. נציגות משרד החינוך טענו כי יש שיפור במבחני המיצב בקרב תלמידים יוצאי אתיופיה.
אבל הן לא הגיעו עם הנתונים המוכיחים זאת. משרדים מגיעים לא מוכנים, מגיעים ללא נתונים, מצהירים הצהרות ואומרים דברים שבכלל הם לא נכונים. כשאני רואה את נתוני המצב בכיתה ח', אדוני, והפערים מגיעים עד פער של 119 נקודות במתמטיקה בכיתה ח', זה צריך להדאיג אותנו. מה עושים? כאילו יש בעיות בתוך הבית, לוקחים אותם לפנימיות, זורקים אותם, יאללה, ילד בעייתי. אז זה לא נכון, זה לא נכון. גם אם הילד מתקשר, לבדוק עד הסוף מה קורה עם הילד הזה. אנחנו רוצים שתלמידים יוצאי אתיופיה ישתלבו לכל התוכניות שקיימות במשרד, ויש אלפי תוכניות. עדיין המשרדים לא מבינים שתוכניות נפרדות, תוכניות מבדלות, הן לא טובות לקהילה. כשאתה מחנך ילד כל החיים שלו להיות רק בקבוצת הקבוצה שהוא מכיר וזה, נורא יהיה לו קשה אחר כך לבוא ולהשתלב בחברה הרגילה. בוועדה לצדק חלוקתי עסקו באי השוויון בבחירת מקום מגורים בקרב יוצאי אתיופיה במרכזי הקליטה. גם אנשים שהם יכולים להיות אפילו 20 שנה בארץ, הם עדיין מטופלים על ידי משרד הקליטה, כאילו שכל המשרדים האחרים לא רלוונטיים. שאלת הקליטה, באמת כמו שאדוני אומר, זה שאלה על החודש, חודשיים, שלושה חודשים הראשונים שהבן אדם מגיע לארץ. אנחנו מדברים על משרד קליטה ככתובת לאנשים שנולדו בכלל בארץ. זה מדינת ישראל או ארץ ישראל, אנחנו עדיין במחנה. אנחנו פשוט במחנה שלא יכולים להתקדם. אנחנו הצעירים רוצים ללמוד, רוצים להתקדם, אבל אין לך אפשרות. השוהים במרכזי הקליטה מקבלים מענק מהמדינה לקניית בית. אם תגור במקום שהמדינה בחרה בשבילך, תקבל מענק גדול יותר. ובכך המדינה בוחרת את אזורי המגורים של יוצאי אתיופיה. אם היו אומרים, זה הכסף שיש לכם, תבחרו איפה אתם רוצים לגור. אתם רוצים קריית שמונה, אתם רוצים באר שבע, אתם רוצים כך וכך. מה הבעיה? ההסללה הזאת למרכזי, לשכונות המצוקה האלה, יצרה את האפשרות להיות התחתית של התחתית של החברה הישראלית. אני אומר לכם, הכסף זה לא הבעיה. הייתם יכולים לעשות את זה, כי אותו סכום שאתם משקיעים להחזיק מרכז הקליטה יכול להיות בקלות להשלים את המשכנתאות וגם את המענקים. אנחנו נמצאים בכנסת ישראל וגם כאן יש הסללה. אמרו לי, פנינה, מה הדרגה הכי גבוהה של יוצאי אתיופיה בכנסת? ניחוש, סדרן. והגזענות שנמצאת בתוך המוסדות האלה ובתפיסות המעוותות של מקבלי החלטות היא זו שמייצרת את מה שאנחנו מתמודדים איתו מדי יום ביום. 9,000 איש שממתינים היום באתיופיה, נשאלת השאלה למה 9,000 האלה עדיין ממתינים באתיופיה, שעה שמדינת ישראל משקיעה הון תועפות כדי להביא לעודד עליהם מצרפת. שנתיים חלפו מאז שהפגינו אלפים ברחובות. האם יום שוויון ליוצאי אתיופיה בכנסת זה מה שיקדם את השוויון? צריך להפסיק לקיים את היום הזה, כי היום הזה הפך להיות סוג של בואו נשמע אתכם, בואו תדברו עוד פעם על הדברים שכואבים לכם, שעה שזה דברים שאנחנו יכולים לקיים אותם בשכונות שלנו. אני מציע לכם פרקטית ללכת לשלטון המקומי, יש ועדות חינוך בשלטון המקומי, ולהשתמש בנו ללחוץ על החינוך ועל הרווחה לקבל את התקציבים, כדי שאותם תוכניות שאתם מבקשים ימומשו על ידי אותו שלטון מקומי. כל עוד השריפים ברשויות המקומיות לא נתחיל להריד להם את הכיסאות ברשויות המקומיות, שום דבר לא יזוז. חתומה על הסכם פריז שקורא להפחית פליטות בצורה דרסטית ולשמור על האקלים. יש פה עצומה שחתמו עליה מאות אנשים ואנחנו מחייבים אותם לעמוד בהתחייבויות שלהם. מה הוא מביא
נטו לכאן. הוא לא מביא שלום, הוא רק מביא מלחמה, הוא עסקות נשק וכל מיני דברים כאלה, אז אני נגד. אני חושבת שזה ביקור מאוד מסוכן, שלצערי הרב ינצל אותו טראמפ כדי ללחוץ לכיוון של עסקה, כמו שהוא קרא לה. עסקה שעלולה להמית אסון גם על העם הפלסטיני, אבל באופן כללי על אופק של פתרון באזור. We stand here today and we resist! We say no to the policies that have been so hateful and harmful! We stand to protect the earth and our fellow Americans and Israelis. And Palestinians! And Palestinians! What he stands for is a sort of fascism. He is misogynistic, he's racist, he's Islamophobic, and that is contrary to what I think true liberation is. And I support the cause of Palestinians in Israel and Palestinians in the occupied West Bank because I support liberation of all peoples, be them Israeli, be them Jewish, be them Palestinian, be them Muslim, be them Arab, no matter what they are. And that's why I oppose Donald Trump, and that's why I support Palestinians here and all over the world. Trump בעצמו, נכון, הוא מוביל מדיניות מאוד גזענית, מאוד ימנית, אבל גם האדמיניסטרציה שמסביבו, הנהלת הבית הלבן, המנהיגות בארצות הברית, לצערי הרב, אף פעם לא הייתה אובייקטיבית בעניין של המזרח התיכון, וכנראה אף פעם לא תהיה, כי האינטרסים שלה מובילים אותה ליחסים מאוד אסטרטגיים עם ממשלת ישראל, שהיא בימין, שהיא רוצה המשך כיבוש, שהיא לא רוצה פתרון. USA, can't you see? Bombs will bring democracy! מצטער אם אני מקלקל למישהו את החגיגה, אבל המלך עירום, טראמפ שמגיע לפה, עושים לו כבוד, על מה? כרגע אין מה לכבד, לא את שגרירות ארצות הברית ולא את נשיא ארצות הברית.